שלום, אני שוקי, אני הבעלים של פודרוז. בואו אני אספר לכם קצת על המסעדה שלנו ועל האוכל שלנו. בפודרוז יש לנו תפריט מאוד עשיר. יש לנו שלוש סוגי תפריטים. תפריט בשרי, תפריט חלבי ותפריט צמחוני. פיתות בטבון, פיתות מאוד איכותיות, ללא חומרים משמרים. הבצק עצמו מאוד איכותי, ללא סוכר. כל מוצר עם הרוטף שמייחד אותו. יש לנו סמבוסקים עם גבינה, עם זאטר, עם לבני. הקהל לקוחות מקבל מנה מאוד נקייה, טעימה ואיכותית. בעיניי אוכל זה משהו שמרגש אותך מבפנים. אתה נותן להם מנה והם נהנים מהאוכל שאתה מכין. זה סיפוק מאוד רב. אני מציע לכם, לכל החברים שצופים בנו עכשיו, לתפוס את עצמכם, לבוא, לנסות את האוכל שלנו. אוכל מאוד טעים, מאוד מומלץ. חשוב מאוד להגיד שזה אוכל מאוד בריא. בוא ליהנות מחוויית טעמים מיוחדת.